שבוע טוב, וכמה דברים שלא לגמרי גמורים במוחי, אבל רעיונות שעלו להיות בהערת פרשת ויגש. כל שנה האמת אני חושב עליהם. אני אשמח לשמוע מכם גם קצת תובנות. אז ויגש, האונומטופיה הזאת של הגש, גש, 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 ההתנגשות הזו של שני דברים שמתנגשים, מתקרבים, מתחברים. ראינו את זה כמובן בהפטרה עם העצים, היו לאחדים בידיך, אבל גם בפרשה, לא רק בהתחלה, ויגש יהודה, יש גם בהמשך יוסף אומר, גשו אליי ויגשו, וזה מוביל לאן? לארץ גושן, נגש, עוד פעם השורש הזה. אז מעניין מה זה אומר, יש עוד איזו גישה אחת בתורה שאני זוכר, שזה אברהם שניגש לתפילה, יש איזה משהו משולש בזה גם, כי זה, חוץ מהגימטריה, שזה גימל שין. הנון אגב זה לא מהשורש, לפי הדקדוק, אבל לא תמיד מקפדים על הדברים האלה. אבל גימל זה 3 ושין זה 300. תמיד זה לשלושה דברים שניגשים אליהם. אז זהו, מעניין שבאמת הפרשה הזאת היא מוגשת לנו עם המון נגישות. ומעניין מה זה אומר.